My father is a visionary. He's the type of person who is a pioneer. הוא תמיד רצה לעזור לאחרים. עשה את הדברים הרבה עם לב ולא רק עם שכל. When he was entering in every room, people were stop doing what they're doing and staring at him. When people know who I am, that's the first thing they say, oh, you're the granddaughter of Nissim Gaon, that's amazing. My father is a lion. It's a legacy. ניסים גאון, תעשיין, איש עסקים, פילנתרופ יהודי ונשיא הפדרציה הספרדית העולמית. תרומתו הגדולה של מר גאון לחברה הישראלית, דרך חיזוק המורשת והזהות הספרדית, השפיעו על אנשים רבים ועל צביונה של מדינת ישראל. ניסים גאון נולד בחרטום, בירת סודאן, בשנת 1922, למשפחה יהודית ספרדית. אביו דוד יוסף גאון היה פקיד בכיר בממשל הבריטי ושימש כמושל העיר פורט סודאן. בשנת 1940, מיד לאחר שסיים את לימודיו בבית הספר לכלכלה של לונדון, התנדב במהלך מלחמת העולם השנייה לצבא הבריטי. One day he was walking by the streets, saw English people recruiting for the war, and he just entered, signed the paper, and the next day he was on the front. גאון החל את דרכו המקצועית והשיג את עושרו הראשוני ממסחר בחומרי גלם. He started his business by the help of God. בעזרתו של האל, יחד עם כריזמה וחושים עסקיים מפותחים, התחיל גאון לבסס את עצמו מבחינה כלכלית. הוא רכש וייצא תבואה למדינות שונות. He succeeded, in fact, slowly. People had confidence in him because at that time we didn't have to make big contracts or anything of the kind. It was really handshake, and they were all saying, how can a man from Sudan, because he lived in Sudan, have such great success? He was really successful. בשנת 1947 התחתן ניסים עם רנה ממשפחת תמן, בת לבל הון יהודי אנגלי. My mother was a very, very intelligent and clever woman. She has been the motor and the backbone of the couple. She's been behind them, she encouraged them, and they were married 68 years. The biggest success of this family is my father and my mother together. כעשור מאוחר יותר היגרו השניים לז'נבה, שם האמינו שיוכלו להעניק חינוך טוב לילדים ולהתפתח מבחינה עסקית. בהגיעו מצא שתי קהילות יהודיות נפרדות, האשכנזית והספרדית. In first, my father reunited communities because when he arrived in Geneva, there was only the community, the Ashkenazi community. He reunited and he made a community in Geneva with Sephardics and Ashkenazis. גאון האמין שקהילה דינמית ותוססת זקוקה לבית, למקום התכנסות מעורר השראה, והקים את בית הכנסת היכל הנס. ואכן עד מהרה הפך ההיכל המרהיב להיות מרכז פעיל, המזוהה עם חיי כל היהודים בז'נבה, והפך לסמל לאחדות. The synagogue, which is a place of reunion and a cultural center. דמותו של גאון הייתה מוכרת, מוערכת ומעוררת השראה בקרב אנשים רבים, והוא הפך לאחת הדמויות המשפיעות בנוף היהודי. כל חודש הוא נתן בשקט תשלום ל100 משפחות בשקט, ואפילו אנחנו לא יודעים את השמות של המשפחות. He's very honest. He's never going to involve himself in a cause he doesn't believe in. If he believes in a cause, he goes in. He's absolutely the person that appears in public. He's not someone trying to play a role. בנוסף להתמחותו בסחר למדינות שונות, גאון הקים בשוויץ את נוגה, חברה העוסקת בנדל"ן. בזכות קסמו האישי וכישרונו המקצועי, הוא יצר שיתוף פעולה עם חברת המלונות הבינלאומית הילטון, ובתוך זמן קצר הקים רשת מלונות ברחבי העולם. My father always said, we cannot put everything in one pocket. We have to diversify. So he constructed building. And one of his greatest achievements, of course, were his hotels.
ככל שהצליח בעסקיו לא חדל מר גאון בעשייה ציבורית. הוא הקדיש מזמנו ומעונו בתרומה לקהילות שונות, בראשם קידום ענייני מדינת ישראל בכלל, והקהילה הספרדית בפרט. הוא זה שבא לבגין ואמר, צריך לעשות שיקום שכונות. לתת לאנשים גאווה מהמקום שבו הם חיים. הנה למשל שיקום השכונות. אתה יודע שזה שינוי יסודי בחיי האומה כולה. המשימה הוטלה על דוד לוי, מי שכיהן כשר הבינוי והשיכון באותה תקופה. ניסים היה בא ומסייר איתי בשכונות המצוקה, פוגש את האנשים. האנשים פתאום ראו בו לא רק שותף, אלא פה לבעיותיהם. וזה כשלעצמו היה מפנה גדול, כי זה חייב גם את כל העושים במלאכה לדעת שיש גם עין פקוחה. מי שבא לראות מה נעשה, אדם יקר מאוד. תחום נוסף בו פעל ותרם הוא הפדרציה הספרדית. Sephardi Federation, it was his baby. It was really his baby, the Sephardi Federation. He fought for Sephardis because he didn't accept injustice. הוא בתפיסתו המשלבת בהחלט ראה את הנושא הספרדי בכללותו, שכלל את כל מרכיבי הקהילות שבאו מארצות המזרח ומארצות ספרד, אבל לא בשביל שיתבדלו, אלא כדי לקדם ולשלב עם המעשה הציוני הכללי של מדינת ישראל. מעל 20,000 סטודנטים מהפריפריה הגיאוגרפית והחברתית בישראל זכו ללמוד באוניברסיטאות במסגרת היחידה לפעילי ציבור מיסודו של ניסים גאון. Because he believed that giving scholarships and contributing to education was the most important thing that could be done. When he started his campaigns in the 50s, 60s, Sephardi people were not going to university in Israel. We were convinced that everyone can effectively develop and become a leader of the Jewish people and of the Jewish world. זו דחיפה עצומה שניתנה לכל האנשים האלה, והרבה מהם הפכו להיות אנשים מאוד חשובים בכל מגזרי החברה. יש לי הזכות להיות בוגר של התוכנית הזאת. היא מימנה לי את כל לימודי הרפואה שלי, נתנה לי את השקט הכלכלי כדי שאני אוכל להצטיין בלימודים, ולמעשה העניקה לי גם את החשיפה לנושא החברתי, ובכלל בתפקידיי הציבוריים השונים. התפלאתי לשמוע שגם מוטי מלכה וגם ראש העיר יחיאל נסרי היו חלק מאלה שנהנו מאותם המלגות. ובאמת, באותו רגע, שלושתנו היינו באיזו התרגשות, וככה נולד הערב הזה כמחווה למר גאון. גם אלה שלא קיבלו ישירות ממנו, נהנו ממנו. מפני שאותם אנשים שהוא עזר להם, ברגע מסוים הם עזרו לאנשים האחרים בצורה זו או אחרת. לא רבים יודעים ומכירים בתרומתו הקריטית במישור המדיני. I think my father was someone that really contributed to the peace treaty between Egypt and Israel. Let there be no more wars or bloodshed between Arabs and Israelis. כאחד שהיטיב להכיר את התרבויות השונות, ובקיאותו בתרבות הערבית, שימש גאון במשך תקופה ארוכה כיועץ ומגשר, באופן דיסקרטי, בין בגין לסאדאת. באו מקהיר, אנשים די בכירים שבאו באופן דיסקרטי לפה, היו באים בדיוק בחדר הזה לארוחת צהריים, היו אוכלים אוכל מזרחי, והם היו מדברים איתו, ואז הוא היה נוסע לירושלים לראות את בגין, או את דיין, או את ויצמן, או מי שצריך היה לראות בעניינים, בעיקר בגין. גאון היה אורחו האישי של מנחם בגין בביקורו באסמאעיליה ב-1977, שם נפגש לראשונה באנואר סאדאת, ותרם להפגת החששות משני הצדדים. בגין וסאדאת טלפנו לניסים ואמרו לו, כרגע חתמנו את הסכם קמפ דיוויד, ואנחנו מודים לך, הוא נתן להם את העט לכל אחד בשביל לחתום, וחתמנו עם העט שלך, זה היה מאוד משמעותי. הדורות הממשיכים של משפחת גאון מוסיפים לפעול ולתרום ולהמשיך את דרכו וחזונו של ניסים גאון. My grandparents have done so much in their life,
have helped so many people, and it has really shaped the way I'm thinking and the way I am. I hope that the new generations will be able to learn and try to do as much as they did. He has taught us not to be afraid of difficulties. We hope his legacy will effectively go to the other generation. In a certain way, I want to walk in his footsteps. I think this is one of the legacy, one of the things I'm trying to do like him. The essence of the Jewish life is the transmission. אב המשפחה הנחיל מורשת מפוארת של הצלחה ועשייה כבירה, לצד נתינה רחבת היקף. My father is extremely charismatic. We are very proud to be part of the Gaon legacy. You know, all of the grandchildren were extremely proud of it. You feel proud, and you hope that you can transmit this to the new generations. It's a big pride to be part of the Gaon family. He is absolutely an example to follow, and it will always be like that.